זה פרק מספר 3 בהיסטוריה. זה משפחה אומנת בשכונת תלפיות ירושלים. זה הפרק השלישי של אזרח יעקב אלימלך. זה כבר יפה. בפרק הרביעי יהיה דבר כבר יותר טוב, דבר יותר, מאוד מעניין פרק רביעי, וזה עכשיו מבוא. זה פרק, כל פרק בהיסטוריה זה חלק בלתי נפרד מפרק מספר 12. זה המבוא לפרק מספר 12. אני קצת אצעק היום, גם המיקרופון שלי לא טוב. אני צועק כדי שהוא ישמע, שהוא יקשיב, אם אני לא אצעק לא ישמעו טוב. אני רוצה שתשמעו אותי טוב, אז אני נאלץ קצת לצעוק למיקרופון. עכשיו ככה, עכשיו מי זה פה, בזה כבר כיתה ב' בוא נגיד. זה משפחה, זה אנשים נפלאים. זאת אישה טובה מאוד, אני אהבתי את האישה הזאת. תראה, היה פה צנע, היה פה ממש קשה, לא היה קל, לא היה מה לאכול. לא מרשע, היא לא אישה רשעית האישה הזאת. לא היה מותק של אישה, לא היה לה מה לתת. פשוט מאוד לא היה לה מה לתת. אני לא יכולתי לראות במקום הזה. ממוד היה לי קשה, הייתי על הפני פנים. לא הייתי אוכל פה ימים שלמים, אבל לא מתבייש. אז בסוף אחר כך אמרתי, אני רוצה ללכת לפנימיה, לא טוב, לא מסתדר. אין לה, היא לא רעה, היא מותק של אישה. אני אוהב את האישה הזאת, היא מותק אישה לבבית, אישה חמודה, איזה מותק של אישה הזאת. ועכשיו גמרנו. עכשיו הלכתי, עד שהגעתי לפרק מספר 4, ופה זה בכיתה ב'. כיתה ב', הלכתי לבית, אמרתי לאבא שלי, לא רוצה להיות במקום הזה. לא היה טוב, לא, מה, אתה יודע מה זה משפחה? אין. בוא, זה הרקע, זה אחד הדברים, לא היה לתת. הייתי פה ימים שלמים רעב. עד שהגעתי לפרק מספר 4. זה לא באשמתה, זה לא באשמתה, היא מותק של אישה. עכשיו, זה בתלפיות, פרק מספר 3 שלי. משפחה אומנת, נפלאה מאוד, אישה מותק, אין מה להגיד על האישה, אין מה להגיד על המקום, על האישה הזאת, גם על בעלה, אין מה להגיד. אנשים נפלאים. עכשיו נגמר הסיפור, עכשיו התחלתי בשנת 1991, זה הפרק ה-12. כשאני הגעתי להתחלת פרק מספר 12, אני הייתי טירון, הייתי טירון, היה לי חסר חומר בלימודים, ב-1991 הארורה. עכשיו אני מתעסק עם האנשים, אני מתעסק עם פקידים, עוד פעם אני מסביר, מגיע לפקידים, מה הם עושים, הולכים, שולחים אותי, מסמך, למסמך, אני שותק. תביא מסמכים, תביא מה שאתה רוצה, תביא כל מה שאתה רוצה. אני שולט. תוך 5 שנים גמרתי חומר, מה זה חומר? בפרק מספר 12. ועכשיו הם מגיעים אותי לפקידים קטגוריה ב'. אני באתי לחקור אותם, אם יודעים לעשות את העבודה. אני באתי לחקור את הפקידים האלה, לראות אם יודעים לעשות, אם הוא רשתני, יש עוד, לראות אם יש את הפשע, איך מתבצע הפשע. חלק מהפקידים האלה מבצעים פשע, לא כולם. יש כאלה רשתנים, אבל לא כולם מבצעים את זה. אז עכשיו אני נכנס, אני רואה את הדמות הראשונה, הפקיד הראשון אני רואה. הוא נרתע ממני, הוא נבהל ממני מאוד, הוא ידע, עכשיו אם אתה תעשה את העבודה, אתה תעשה טעות, אני גמרנו, אתה לא יודע לעבוד. אני יודע, ואני צריך לחקור אותו, אני רוצה לראות איך אני מריח, רוצה לראות אם הוא יודע לעשות את העבודה. אבל הוא יריץ אותי מאוד. גם אני כועס עליו מאוד, אני כועס על הפקיד הזה. אבל הוא מותק של פקיד. הוא מותק של בן אדם. הוא אדם נפלא. אין מה להגיד. עכשיו, מה יצאתי, הלכתי אחרי תקופה של טרטורים, זה הרבה זמן, אתה יודע מה זה, 26 שנה טרטורים. אני החוק הולך לטובתי, בכל פן החוק הולך לפרוטי. אני אראה לכם מסמכים, עוד מעט אני אראה מסמכים, לא עכשיו, אני רוצה שאני אוכל לראות, אני אראה לכם שהחוק הולך לטובת יעקב אלימלך. פשוט מאוד, עכשיו מה החוק? החוק מתבטל, יש מנוולים שמבטלים, שעושים בחוק של אבא שלהם, שאומרים החוק הזה תלך לאלף עזאזל, הם לא מתביישים. הם לא שמתביישים, שנתפסים, משלמים את המחיר, אומרים הפשע משתלם, למי יודע לשלם. לגנוב זה מתוק, אבל תפס זה מר. אתה תראה כמה בלגן הם עשו. זה לא פשוט, אני לא יכול ללכת ככה של הבלה. אני עושה יסודי, אני אוהב לעבוד מקצועי, לעשות את החקירה מקצועית, לעשות את הכל. אני כבר בשלהי החקירה אז, רק חסר לי לימודים, לעשות את זה יפה, לעשות את זה, אני אראה לכם דבר אחד קטן, ואני אחזור מהר לתמונה, אני אראה קצת למשטרת ישראל מה הכנתי לה. את רואה את הארגזים האלה משטרת ישראל, זה מוכנים לך, זה המשרד החקירות שלי, זה החקירות שלי, פה אני אראה לך איזה יופי, את תראי כמה חומר יש פה, את רואה כל זה מוכן לך, כל זה למען משטרת, זה התחלה משטרת ישראל, זה הנושא הראשון, וזה הנושא השני. יש 2 נושאים משטרת ישראל.
אוי, כמה עבודה, כמה טרחתי, כמה עבדתי, כמה מחשבה. איך יפה, איך את תהני משטרת ישראל. איך אתם תהנו, מבקר המדינה אתה תהנה, אתה תראה יפה אנשים, כל הגורמים הנכונים, הטובים בישראל, הם ייהנו. הם יהיו מבסוטים. הם יגידו, וואי, דבר כזה לא ראינו. זה פעם ראשונה שדבר כזה קיים בישראל. אני אדם הראשון, האזרח הראשון שעושה את זה. אני עשיתי את זה קשה, אני עבדתי, התאמצתי את זה. לא שיחקתי, לא הלכתי ושיחקתי. לא הלכתי ושיחקתי משחקים. ישבתי וטרחתי ועבדתי, קראתי, תחת קראתי. זה יפה. אני יודע שתהני משטרת ישראל. אני יודע שכל הגורמים ייהנו. מבקר המדינה ייהנה, פרקליט המדינה ייהנה, שר המשטרה ייהנה, מפכ"ל המשטרה ייהנה. כל הגורמים, מול כל הגורמים הם ייהנו. הם יראו דבר יפה. הם יגידו, וואי, תראה, הם ישמחו גם לשלם, אני מאמין. רק שרואים דבר כזה, הם ישמחו לשלם. הם יגידו, אין מה להגיד, זה באמת יפה, מקצועי. עבדתי מקצועי, קראתי את התחת, קראתי את הנשמה, קראתי. זה שתי נושאים. אני גומר את החקירה, אני הולך לפרויקט, אני מנהל את זה נכון, אני מנהל את זה בלי גנבות. לא מנהל את זה עם גנבות. לא שאין גנבות, ככה זה מנהל את זה מקצועי, זה ניהול מקצועי. אני מנהל את כל הכסף, כל הסניפים האלה, אני איך מנהלים את זה, איך מנהלים את הכסף הזה. אני שמעתי לפני כמה זמן, שבחברות האלה יש אי סדרים, יש אי סדרים כספיים. בטח שיש אי סדרים כספיים. למה גנבו? צריך לסדר, תמיד יהיה מסודר. אני אחרי כל החברה הזאת, אני מסדר את הסניפה, תמיד יהיה מסודר. תמיד יהיה מסודר. תמיד יהיה מסודר בכספים. תמיד דין וחשבון לבנק ישראל, לנגידה. לבנק ישראל אותם שרים. אני אראה להם, אני אחתים אותם. אז זה לא יום אחד. זה לא עבודה, אתה יודע כמה עבדתי, כמה ימים וכמה לילות טרחתי, אתה יודע כמה זה גבוה, אתה יודע כמה ארגזים יש פה, זה יפה, אני אעבוד, אני לא מפחד. אני לא מפחד מהעבודה קשה הזאת, אני יודע שזו עבודה קשה. זו עבודה מאוד קריאה תחת. אז זה קריאה, אין מה לעשות, זה הקריאה תחת, זה הוכיח מי זה ילד של מוסדות, מי זה ילד של פנימיות, מי זה ילד של, איזה יעקב, איזה טיב של סחורה הוא, איזה טיב של בן אדם הוא יעקב אלימלך. איזה טיב, איזה אזרח נפלא, איזה אזרח טוב יעקב אלימלך. כדאי שיעשו כל הפשעים עליי. אני שותק, כל הפשעים כדאי שיעשו עליי. אני בתמונה, אני נושם את זה. אני לא נושם את זה יום אחד. אני לא נושם את זה יום אחד. לא נושם את הכל ככה, אתה יודע כמה זה עבודה? צריך לי כל העבודה. זה כל העבודה. זה מוכן בשבילך. הכל מוכן בשבילך פה. זה חלק מהדברים. יש עוד, אתה יודעת מה? אני אנסה לראות עוד זווית. אני אנסה לראות לך עוד זווית. אתה רואה את הקרטונים האלה? זה מוכן לך, משטרת ישראל. זה מוכן לך, משטרת ישראל. זה עוד מוכן לך, זה יפה. ראית עוד זווית? מראה לך מה, זה מוכן לך. בראש מורם, בראש גלי, בראש חוצות. אני עשר טוב, אני עשיתי טוב למד, אתה יודע מה, תביא חוקרים בינלאומיים לא יכולו לעשות לך את זה. חוקרים בינלאומיים לא יכולו לך. צריך לעבור היסטוריה לפרק מספר 12. זה ההיסטוריה שבניתי את עצמי. יותר בניתי את עצמי, כל פרק בניתי משהו, כל פרק למדתי משהו, החכמתי במשהו, לא ישבתי וחיבקתי ידיים. אני שולט בחום, אני לא שולט, ב-91 לא שלטתי. ב-91, קורא, זה מהדורה ראשונה, יש מהדורה מספר 2. עכשיו מהדורה מספר 2 יש לי הזדמנות. או שאני נכנס למובן הזה, אם אני צריך שיקשור ביני ובינו משהו, שיש קשר, יש מסמכים, אז אני אגיד למבקר המדינה, תראה, מבקר המדינה לא מטומטם. פרקליט המדינה, אני יודע שכל הגורמים בישראל לא מטומטמים. אני יודע טוב שכל החקירות, מעניין אותי לראות שאחרי שאני אעשה את העבודה, מה משטרת ישראל תגיד על חקירה כזאת? מה יגידו על דבר כזה? מה יגידו השרים בממשלת ישראל על דבר כזה? אתה יודע כמה זה עבודה? אתה יודע כמה ריצות זה? אתה יודע כמה זה יום? אין יום ואין לילה. אין יום, צריך להכין את זה טוב, זה משרד חקירות שלי. תראה, אני לא חוקר רצח. אני לא חוקר אונס, אני לא חוקר איזה, יש איזה תיק מסוים שהיה במשטרה שלקח להם 16 שנה, תיק רצח. אני אומר שתיק רצח הזה תוך 2-3 הייתי מביא את הרוצח. תוך 2-3 בטקטיקה שלי, בטכניקות שלי, ואני לא חוקר רצח. אבל יש טכניקות חקירה מאוד חזקות. אני לא חוקר רצח. אני חוקר רק הונאה. חוקר הונאה בתחומים מסוימים. אני יודע שעשיתי, שהיה שווה, תראה, זה קשה להיפגע. אני נפגעתי פה חזק מאוד, אני לא רוצה להיפגע. אבל יש 2 אפשרויות, או שאתה לא נפגע, אתה לא תעזור למדינה. לא תעשה את העבודה כמו שצריך. אני צחקתי עם בעל המקצוע הראשון. בעל המקצוע הראשון מסתכל עליו, הוא סילק אותי כזה, הוא צחק. הוא יודע, הוא אומר, למה אתה שותף פעולה? מי זה הדמות? מי זה הפקידים בקטגוריה מספר 2? אני לא אגיד מי זה הפקידים האלה, איך בודק אותם, איך אני רואה, איך אני חוקר. אני עושה את הכל, זה יקשור ביני. כולנו בנים שלך, מדינת ישראל.
אי אפשר, עד שאת לא רואה, תראי פעם הופעת בכורה, תראי, נגיד ועכשיו חתמנו על חוזה, אני אגיד עכשיו יומי חמישי, כל יום חמישי, מ-12 עד 2 לפנות בוקר, 14 שעות, מרתון, נושא ראשון 1, 2, 3, 4, נושא הראשון, נגמר, תראי כבר מה יגידו אנשים, עוד פעם ימי חמישי, עוד פעם איזה 4 פעמים, 12 שעות, 14 שעות, הנושא שני, תראי מה יגידו אנשים, תראי מה ישו האנשים החכמים האלה, יגידו, תראה, איך לא חשבנו, תראה מה זה, תראה זה דבר נפלא. זה אין מה להגיד, אני קראתי את התחת, כל מה שהשקעתי, אני עצוב היום בחיים, למה אני משלם מחיר שאני לא רוצה לשלם אותו. אם מדינת ישראל תבוא, אני לא, תראי, את יודעת מה, על כל חקירה שאני אעשה, ולא אעשה טוב, בוא נעשה, לגרדום תקחי אותי, אני מוכן לגרדום. את רוצה חקירה על כל חקירה לא טוב, תני לי מאסר עולם, אני גם מוכן. גם מאסר עולם, תראי שאני עושה לך את העבודה טוב. תראי, אני לא נוכל, אני לא רמאי, הרומות יכירו אותי מבקר המדינה, יכירו אותי, כל הגורמים יכירו אותי, אז יראו מי יש להם עסק. יראו, אני לא מסכים, לא מאמין. לא פרקליט, אף גורם בישראל, אנושי, מוסרי. האמת היא כואבת, מדינת ישראל. האמת תכאב, האמת. חייב לראות שמשהו יקשר ביני ובינו. זה פקיד מלוכבי של 7 שנות מאסר. 7 שנות מאסר, לך תדע עשה אותה 10 פעמים, לך תדע 10 ו-70 שנות, לך תדע עשה אותה 20 פעם, לך תדע עשה אותה 30 פעם, אתה יודע כמה כנות את המחוקק, יכול הכל, אבל המחוקק בסוף המחוקק קבע, גנבת? תשלם, הפשע משתלם, למי יודע לשלם. בואו תשמעו סיפור קטן לסיום. היה באיזשהו עירייה, באיזשהו מקום באיזו עיירה, משום חיפשו דבר, בסדר. הדואר בדבר, אמרו לו בסדר, כי בדבר הביאו את הדבר, אמרו לדבר, אתה עליך, נחלק 30 קילו דואר כל יום. הסכים הדבר, קיבל את המשרה והסכים. הלך יום, הלך, המשיך וחילק. בסוף אמר, מה, קשה 30 קילו. הלך, מהדואר, הלך, נשאר 5 קילו, זרק לזבל. טוב הדבר. אני עוד 5 קילו, טק. עוד 5 קילו, טק. עוד 5 התחיל לפזר רק 10 קילו. התגלגל לפרשה ששנה עד שתפסו אותו והראו את הכל. אמר, בחוק שימו לו משכורות לבינתיים. אבל הוא עונה, הוא לא עשה עבודה. אחר כך תבעו אותו, אמרו לו, אנחנו רוצים את כל הכסף שלנו מחקת, אחי. עשית לנו נזק. את מבינה מה החוק? עכשיו הוא לא יודע מחוקק, שהוא לא יודע, הוא ממנה אנשים. זה רק דוגמה, זה רק משל ונמשל נתתי על הדבר הזה. הוא לא יודע, יש פשעים, הוא לא יודע מה זה. כל אחד יש לו תחום, כל אזרח תורם משהו. יש אנשים שתורמים, יעקב אלימלך תורם פה. אני המשטרה, זה הבית שלי. זה המקום שלי, כאן המקום שלי לתרום. לא המקום שלי לתרום למדינת ישראל. זה המקום שלי, אני בעזרת השם רק יביא מיקרופון יותר טוב, שאני יכול לדבר יותר, לא לצחוק אם אני לא אצעק, לא ישמעו אותי. זה הערה קטנה. בעזרת השם, ובעזרת הכל, מדינת ישראל תגלגל את הנושא, היא תראה מה היא עושה, תראה 1, 2, 3, 4, 5, היא תראה מה היא עושה, שהיא תראה אחרי 8 פעמים, אחרי 10 פעמים, נושא ראשון נגיד זה 5, 6 פעמים, נושא שני זה 5, 6, אחר כך אני הולך למשרד, אני מתחיל לעבוד, אני צריך לבדוק את כל הסניף, לראות מה אני עושה, תראה איזה דבר יפה, תראה איזה דברים יפים עושים, את כל מה שיכולתי לעשות, הבית שלי זה משטרה, זה המקום שלי, זה המחנה שלי, מפה אני יכול לעזור, מפה אני מתחיל. אני עשיתי את שלי, כל עשיתי בסמוי בשנים האלה. כואב, כן, כואב, עצוב, כן, אבל אין מה לעשות. יש מחיר שאדם לא רוצה לשלם את זה. לא רוצה לשלם את העושק שלטון. אני בעושק שלטון, מדינת ישראל לא יודעת. מדינת ישראל תדע את זה. אבל כל הגורמים בישראל ידעו, גם מבקר המדינה ידע. כולם ידעו, יראו את העבודה, יראו את הכל. אתה יודע כמה הם ייהנו? אתה יודע כמה הם יראו את העבודה, כמה ייהנה? כל האנשים שיראו עבודה כזאת, קראתי את התחת, שפכתי לגר. לסיכום, תודה רבה לכולם, מחר יהיה פרק מספר 4, מתחיל הפרק קצת המזג, תודה רבה, לילה טוב לכולם,